5% ומפה אנשים מבינים. אה, הוא דיגים אני אגיד את זה. כבר אנחנו מבינים את זה. אל תבוא מבינים, כמור. תן לך כוח, בריאות לאנשים, ותחנך ילדים שלך בדרך תורה ומצוות. ושיהיה לך כל טוב, זה השם. עד בלי די, אסור להגיע עד 120. למה יום המשיח אפשר אלף שנים לחיות, אבל אנחנו אומרים עד 120 וכאילו אתה נותן לו לרוב. עד בלי די, עד שתגיד די. מתי אפשר להגיד די? אף פעם. אף פעם. אני מכיר אותך מגיל קטן, אתם גדלתם, הם גדלו עם הבן של יהודה, ואני מאוד מבקש שאתה תגדל את הילדים שלך כמו שההורים גידלו אותך, ואני מכיר אותך מי אתה. אתם אל תראו אותו, הוא חזן, יש לו קול יפה מיוחד. אמת, אמת. הוא בן אדם צדיק נסתר. צדיק נסתר. אומרים משנה מקום, משנה מזל. בעזרת השם שהבית שאתה תעבור לבית שלך, שיביא לך מזל ותחזור. אין לנו דרך אחר מהתורה. אתה תחזור בעזרת השם ותתחיל לחזן, וההורים שלך שירו נחת ממך. אמן, לחיים, לחיים. איזה חיים למשל. יפה, יפה, יפה. שלוש ימים עלה. יום הולדת שלו היה חתונה.